בסייעתא דשמיא ממשיכים בזוהר הקדוש בדברי רבי שמעון בר יוחאי בתחילת ספר שמות בדף ד' עמוד ב'. אז נמשיך איפה שהגענו. ולסתרא דשמלא מתן וחמשין אלפין. אז אנחנו, כאילו מה זה אנחנו? רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש מתאר את כל הפלמליה של מעלה ואת כל ה... בוא נגיד השלוחים, השלוחים של השכינה הקדושה שמנהלת את העולם, ואת ארבע מלאכים שהם השליחים של המלכות, שזה ראשי תיבות ארגמן, אוריאל, רפאל, גבריאל, מיכאל, נוריאל, זה אותו דבר, זה כמו, זה כמו אוריאל, זה אותו אחד, זה אותו אחד. ארגמן. אומר שזה ארגמן. נכון, נכון, זה הזוהר אומר. בדיוק, זה הזוהר אומר. בדיוק, זה המרכבה. זה המרכבה של המלכות, חזק וברור, בדיוק. זה הזוהר אומר, זה הזוהר אומר, זה המרכבה של המלכות. זה ראשי תיבות ארגמן, ולכן מותר להגיד את השמות האלו, כי זה שמות של בני אדם. זה שמות של בני אדם. אז עכשיו הוא מדבר על הצד השמאל. על הצד השמאל הוא אומר זה מלאכי הגבורה שתחת מלאך גבריאל. גבריאל. כי בצד ימין זה דרום, זה מיכאל. צד שמאל זה, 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 צד שמאל זה צפון, זה גבורה, זה גבריאל, כי בצד ימין זה חסד, מיכאל. בצד שמאל. מיכאל זה חסד? כן. מיכאל זה חסד, זה צד ימין. וגבריאל זה צד שמאל, זה גבורה. ואמרנו נוריאל, אוריאל, נוריאל זה במזרח, מזרח, זה מזרח, זה תפארת, זה תפארת, ובמערב זה המלכות, זה רפאל, זה מערב, זה המלכות. מה אתה אומר? זה מיכאל הכהן הגדול, שר ואפוטרופוס של ישראל. כן. הוא חסד על עם ישראל. ודאי, מי אתה רוצה שיהיה שר אפוטרופוס של ישראל? רק מי שחסד. כי אם לא, הקדוש ברוך הוא לא סובל. וואו. וואו, לא סובל את זה. לא סובל שמדברים רע על עם ישראל. אפילו אליהו הנביא. אליהו הנביא אמר שלקדוש ברוך הוא הם לא שומרים את בריתך, כאילו את הברית מילה. אומר מה? אתה תבוא בכל ברית מילה, תראה. שהם שומרים את הברית מילה. ומאז הוא חייב לבוא. חייב לבוא. רק מה, הרווחנו משהו. מה הרווחנו? שאליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, אבל אני אבוא, יש רשעים שם. אני לא יכול להיות עם רשעים בזה. אומר, אל תדאג, אני מוכל לכולם. אתה בא, אני מוכל לכל מי שנמצא שם כדי שתוכל לבוא. אבל אתה חייב לבוא. כי אתה אמרת שהם לא שומרים, אתה תראה שכולם שומרים ברית מילה. ולכן זה דבר גדול. שאדם יכול להיות בברית מילה, לפי המדרש הזה, אז הקדוש ברוך הוא מוכל. הקדוש ברוך הוא מוכל לכל מי שנמצא שם. ועכשיו, ומספר, אז כמה הם נמצאים בצד שמאל? המספר שלהם זה 250 אלף. כנגד החמישה גבורות שכל אחת כלולה מ-10, הרי הם 50. וכל אחד כלול מכולם הרי 250. אז זה 250 אלף, והגבורות הן מתרבים לאלפים. לאלפים, לכן זה 250 אלף. כל זה נמצא בצד שמאל. אינון מראון דיבבה. מי הם? מי הם הגבורות האלו, כאילו בעולם הזה? אומר הם בעלי תרועה, שהם בעלי דינים, המתרעים כאין תרועת מלחמה להורות על התעוררות הדין. זאת אומרת, אם היינו אפשרות, כאילו אם היינו זך ונקי, היינו שומעים את זה. היינו שומעים את התרועה הזו, שבא עכשיו בצד שמאל, שבא עכשיו בצד שמאל כדי להודיע על מידת הדין שחס ושלום צריך להיות בעולם. ואז זה נותן לנו אפשרות לחזור בתשובה, וזה נותן לנו להתגבר בתורה, ובעזרת השם ללמוד יותר ברצינות, וללמוד סודות התורה, כל זה מבטל את הדין. עכשיו אנחנו לא כזה זך ונקי שאפשר לשמוע את הבת קול הזו, אז לכן כל הזמן כתוב שכל יום אדם יחזור בתשובה. יחזור בתשובה ויחזור אפילו על אתמול שהוא לא מספיק חזר בתשובה. אני אספר את הסיפור של רבי ניסים גאון. הרב סעדיה גאון, סיפור מדהים, שמלמד אותנו הרבה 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 מוסר.
אומר פעם אחד רב סעדיה גאון, הוא הלך לעיר אחרת שלא הכירו אותו, הכירו את השם שלו, אבל בפנים לא. לא היה תמונות, לא היה, אתה יודע, לא, אי אפשר לזהות את, את, את הרב. אבל בשם כן, כי שמו הולך מסוף העולם ועד סופו, כמו שכתוב על רבי עקיבא, אתה רבי עקיבא, שהשם שלך הולך מסוף העולם ועד סופו. אז כשיש תלמיד חכם, ודאי ששומעים עליו, פשיטה, אפילו בזמנם, אפילו בזמנם. בזמן רבי עקיבא זה התנאים, אז כל שכן בזמן הגאונים, שזה היה הרבה אחר כך. אבל לא הכירו את הפנים. אז לא, אף אחד לא מכיר אותו, הוא הגיע לבית כנסת, כמובן, הוא לא הולך להגיד, אני רב סעדיה גאון, אז הוא יושב שם, אז אחד כמובן ראה זר שלא מכירים, הזמין אותו לבית, כמובן, הוא טיפל אותו יפה, כמו כל אורח, טיפל אותו יפה. אחרי איזה יומיים, הגיע מישהו מהעיר של הרב סעדיה גאון, ורואה את הרב שם, אומר, וואה, דן, הוא מתנשק לו את היד, כבוד הרב, איזה... אז כולם אומרים, מי זה? לא הבנתי. וזה רב סעדיה גאון, אתם לא מכירים, וואה, מכירים, אבל לא ידענו שזה הוא, מאיפה נזהה אותו? ואותו אורח, הוא הולך לקבל שוק, הוא מקבל שוק. הוא אומר, מה? זה אני היה אצלי בבית, רב סעדיה גאון, והוא נמצא אצלי. ואז הוא הלך אליו, הוא ביקש ממנו סליחה, מחילה. מחילה על מה? הוא אומר, אם הייתי יודע שאתה רב סעדיה גאון, הייתי מכבד אותך יותר. אני לא מבין, אתה קיבלת אותי יפה. הבאת אותי לבית, עשית הכנסת הולכים כמו שצריך, מה אתה רוצה? לא הבנתי. אומר, כן, אבל לא ידעתי שזה אתה, לא ידעתי שזה רב סעדיה גאון, חשבתי אורח רגיל. רב סעדיה גאון אמר, מפה למדתי מוסר השכל. מה המוסר השכל שלמדתי? שהיום, כביכול, אתה מכיר את הקדוש ברוך הוא יותר ממה שהכרת אתמול. אז היום אתה צריך לחזור בתשובה על מה שלא הכרת אותו אתמול כמו היום. זה למד רב סעדיה גאון, אומר, אותו אורח, הוא כיבד אותי יפה. מה, אני, ברוך השם, נתן לי כל מה שצריך, מיטה, כרית, מה שצריך, ארוחה, הכל היה בסדר. אבל הוא חשב שאני אורח פשוט, אבל עכשיו שהוא ידע מי אני, אז הוא רצה לכבד אותי יותר. אתה היום שאתה יודע מי זה הקדוש ברוך הוא, יותר מאתמול, אתה צריך לכבד אותו יותר. צריך ללמוד יותר ברצינות, צריך להתפלל יותר בכוונה, צריך, איך שאומרים, לעבוד על המידות יותר, ולעשות יותר לשמה, לשם שמיים. זה למד רב סעדיה גאון מהסיפור הזה. אז זה מה שגומר פה. אומר, אם היית יודע ושומע את המידת הדין, אתה צריך למתק אותו. איך אתה ממתק אותו? כמו שאמרנו עכשיו. שאתה כביכול מכיר את הקדוש ברוך הוא יותר, ואז אתה רוצה לעבוד אותו יותר. יותר באיכות, באיכות. כי תדעו לכם, זה לא הכמות. איפה זה כתוב? זה כתוב בגמרא. גמרא אומרת, זה לא הכמות, זה האיכות. זה לקליטס, פלא קונטיטה. למה? מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא, המוראים שאלו, למה הראשונים? רק פתחו את הפה, קדוש ברוך הוא שמע להם. כמו הסיפור עם הרבי חייא וכו'. או כמו הסיפור עם התנא שרק הוריד את הנעל, פאף, הגשם הגיע. למה אנחנו שמתפללים ולא נהנים? כך שאלו המוראים, אם אתה אומר בגלל תורה, לא, אנחנו יש לנו יותר תורה מהם. כן? כי יש לנו סדרים בשס שהם לא למדו ואנחנו לומדים. אז מה תגיד היום, ברוך השם, כל הישיבות? כל אלפים ורבבות שלומדים תורה, אז ברוך השם מצד התורה אפשר להגיד ברוך השם יש תורה. אז מה קורה? שמה? שבראשונים היו שומעים אותם ואנחנו לא. כך שואלת הגמרא. איזה תשובה אומרת הגמרא? אומר, זה לא כמות של תורה, זה האיכות. הם היו מוסכים נפש. היו מוסכים נפש על הקדוש ברוך הוא. היו מוכנים למסור נפש, המסירות נפש הזו מראה שהכל עושים לשם שמיים. לכן הקדוש ברוך הוא עונה להם. פעם שאלו את בבא סאלי, כל הניסים שהוא היה עושה, שאלו אותו, מה עשות? תשובה כזה פשוטה, לא שמעת מעולם. איזה תשובה הוא אמר? הוא אומר, פשוט, אני עושה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש, אז גם הוא עושה מה שאני מבקש. כזה פשוט, לא שמעת דברים כאלו. איזה פשטות? אני עושה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש, אז כביכול גם הוא עושה מה שאני מבקש. מה זה פשוט? זה פשטות, זה הפשטות של הצדיקים. מה שנאמר, תעשה רצונך רצונו. יפה, בדיוק, בדיוק. נכון? כדי שיעשה רצונך, כרצונו. חזק וברור. אז הוא אומר שעמידת הדין מייבבין. מייבבין זה יבבה. יבבה זה כמו בחיות. זה בוכה. מייבבין ומייללין. יש יבבה ויש יללה.
כמו למדנו את זה לגבי השופר. לגבי השופר למדנו את זה באמצע שיחה. מייבבת ביד, ליד החלון, שם למדנו בהגמרה, הגמרה בראש השנה לומדת, שזה על אמצע שיחה, ושם למדנו את התקיעות. מה זה תרועה ומה זה שברים. זה שתי סוגים של בכי. איך בוכים? אז יש בורא, יש אחד בורא כמו שברים. זה כמו שברים, זה בורא. אחד בוכה כמו תרועה. כאילו, הוא בוכה ככה, זה כמו תרועה. ככה למדו, ככה למדו. אומר, הם למעלה אותו דבר. זה מידת הדין. מידת הדין רק בוכה. זה הקלי, זה הקליפה. איפה זה כתוב? אריזל מסביר את זה בחווה ראשונה. אומר, החווה ראשונה שנולדה עם אדם הראשון בדו פרצופים, והקדוש ברוך הוא עשה נסירה, חילק את החווה ואדם הראשון, היא לא קיבלה את מרותו. אמרה לו, מה, שב בשקט, מה? אנחנו אותו דבר. אז היא כל כך, הרימה כאילו את הגאווה שלה מול אדם הראשון, היא לא קיבלה מרותו. מה היא עשתה? היא ברחה, היא הלכה. הקדוש ברוך הוא ראה ככה. ואני שאלתי שאלה, למה הקדוש ברוך הוא לא עושה להם שלום בית? אתה רואה שאי אפשר, אין מה לעשות. אישה שחז ושלום, שהיא מגיעה לגאווה, אי אפשר לעשות שלום בית. הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, אל תדאג, אני עושה אחרת. אני עושה חווה שנייה. לכן פה הסיפור שהוא לקח את הצלע מהאדם הראשון, ולזאת הפעם יקרא אישה. לזאת, מה זה לזאת? ולא לראשונה. לזאת ולא לראשונה. והראשונה, מה כתוב? הייתה מייללת. מייבבת, מייללת. בדיוק הלשון הזה של הזוהר. כך כתוב. שהראשונה, כשראתה שהאדם הראשון בסוף יש לו עוד אישה, אז הייתה מייללת. אז זה הקליפה. הקליפה מייללת. למה? כי היא רוצה להרע. הם לא יודעים לבנות. הם יודעים רק להרוס. כמו ברמינן, החמאס הזה. שאתה יודע ש... הקדוש ברוך הוא ינקום בכל אויבינו, ויפיל אותם. ממש, תראה, כל העניין שלהם זה רק להרוג, לאבד ולהשמיד, זה רק זה. אין להם שום מוסריות, כלום, כלום. אסור להם לא לשתות אלכוהול, אסור להם לעשות זה. הם לא, למה יש להם? הם שותים הכל, הם עושים הכל. רק רוצים להרוג. בסדר, בסדר. אתה צודק, אבל היה להם הכל בשביל להצליח. יש להם מדינה, יש להם זה, היה להם צבא, כל מה שאתה רוצה. בגלל מה שהיה עם אוסלו וכו', נתן להם את הכל. אבל אתה רואה מה עשו עם זה. לכן זה מראה על הקליפה. לקליפה זה הקליפה. מהשן, כן, ברוך השם הקדושה, רק בונים. רק בונים, רק בונים זה הקדושה. אומר, מייבבים, מייללים, מאתר בית מודוון, ומייבבים, מייללים ממקום המשפט, שהוא בהיכל הזכות, ששם יושב הדין. לכן הם רוצים חס ושלום להביא את הדין לעולם. פתחים בדינה ומסיימים בדינה, וממונים לפתוח בדין ולסיים בדין. רצה לומר לפתוח את הדין מצד הבינה והגבורה, ונכללים שם החסד והתפארת, ולסיים את הדין במלכות שהיא מידת הדין. וכל זהו התעוררות הדין. ואחר כך כשיושבים בדין, מייבבים תניינות. זאת אומרת, הם עכשיו עושים פעם שנייה. מייבבים שנית. על ישיבתה במושב הדין לדון את העולם, כי אמרנו זה, אל תשכחו את ההתחלה. התחלת המאמר כתוב שאדם נידון על הפרנסה כל יום. כל יום. לא, ברוך השם, זהו. עכשיו כסף נכנס, נגמר הסיפור. אין דבר כזה. כל יום אדם נידון על הפרנסה מחדש. לכן כל יום צריך להתפלל. כל יום צריך. לכן אומר מה? כמו אחד מיליארדר. אומר, למה הוא מברך? מברך השנים, כאילו פרנסה. הוא לא, לכאורה אין לו... מה הוא מברר על הפרנסה? שמה? נכון. אמא, מיליאדר וזה. אז אומר הזוהר, זה לא נכון. אתה חייב להתפלל. אתה חייב להתפלל. כי אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. העולם זה גלגל. לכן אתה חייב להתפלל. כמו רבי אבא, שבזוהר הקדוש מספר שהיה לו את כל הסעודה בשולחן, אבל לפני שהוא היה אוכל, הוא היה מתפלל על הפרנסה. אבל הכל פה. לא. לפני שהוא אוכל, הוא מתפלל על הפרנסה. זה מביא את הברכה. לכן כל הזמן אדם מתפלל על הפרנסה, זה מביא את הברכה. שבעזרת השם תמיד יהיה לו בשפע. ודינה יתיב, והדין שנתעורר נתיישב במושב הדין, וספרים פתיחו, הם השלושה ספרים נפתחים בראש השנה, ימין ושמאל ואמצע, לדון את כולם, צדיקים גמורים מצד החסד, רשעים גמורים מצד הגבורה, ובנים מצד התפארת. אומר רבי שמעון משהו מדהים, אומר חידוש עצום, אתה יודע מה אומר?
אומר, יש לך חגת, נכון? כן, אברהם מסייר, יפה. יש לך חסד, גבורה, תפארת. אומר, הצדיקים גמורים, נידונים על ידי החסד. הרשעים גמורים, נידונים על ידי הגבורה. והבינוניים נידנים על ידי התפארת. על ידי התפארת, כך אומר. לכן, ולמה? לכאורה, אני שאלתי את עצמי, למה? למה זה ככה באמת? אז בסייעתא דשמיא, אני חושב, הפשט הוא פשוט. למדנו בספר בראשית, בזוהר הקדוש, אם אתם זוכרים, למדנו שאתה, כשאתה עושה מצווה למשל, או אתה עושה את זה, אתה מתחבר, אתה מתחבר למידה. כשאתה עושה חסד, אתה מתחבר לחסד. אתה עושה עכשיו, חס ושלום, עבירה מתחבר לדין, לגבורה. ואדם שלומד תורה למשל, מתחבר לתפארת. התפארת זה באמצע. אז לכן, איפה שהתחברת, שם דנים אותך. וזה דומה למה? זה דומה למה שכתוב, שאחרי 120 שנה, שעכשיו צריך לדון את האדם. מי דן את האדם? זאת אומרת, עכשיו ככה, למשל, אדם שהיה חי בדור שלנו, אתה לא יכול להגיד לי שהתנאים ידונו את האדם שהיה בדור שלנו. אי אפשר. הרבנים של הדור. חזק וברוך. זאת אומרת, הרבנים של הדור דנים את האדם, למה? כי הם יודעים, אם עכשיו טוענים משהו על האדם, הוא לא יכול להגיד, הוא לא יכול לסתור. כי אומר, הנה, הרב הזה גם היה בדור שלך, הוא היה חי בדור שלך, ואתה רואה שברוך השם, הוא לא יצא כמוך. הבנת? לכן אפשר לדון אותו. אבל אם אתה תביא לו את רבי שמעון, מרגע, מה רבי שמעון עכשיו? רבי שמעון היה בדור התנאים. לדרוף טוב. בדיוק, מה? אני הייתי עכשיו בדור אחר. בדור שכותב הזוהר הקדוש שהם היו שרבי שמעון עצמו אומר רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום אומר אוי למי שיהיה בדור שגיבת דמשך אוי לו אוי למי שיהיה בדור הזה וגם אשריו שיהיה בדור הזה ככה אומר אז למה אוי ולמה אשריו זה סתירה אוי הוא אשריו אם הוא זוכה אז אומר אוי אם חס ושלום ילך אחרי ההבל והבלו קראתי הבנת זה אוי אבל אם הוא תופס את עצמו ולא צריך הרבה כי אריזה לא אומר כל מי שעושה אפילו מעשה קטן בדור הזה מעשה טוב מעשה קטן טוב הוא אומר הוא מגיע לדרגות של תנה כל כך שזה חשוב אומרים שאדם שמניח תפילין כמו משה רבנו זהו אז לכן זה נקרא אשכב הבנת זה נקרא אשכב למה זה נקרא אשכב כי הוא תופס את ההזדמנות להיות פה ולעבוד את השם כמו שצריך אז בשעתה, באותה שעה, כשרוצים לפסוק את הדין, אז בואו נראה, עכשיו הוא מספר לנו, רבי שמעון מספר לנו מה קורה למעלה, שרוצים לפסוק את הדין. סליק מראה דדינה, עולה בעל הדין שהוא המלכות בסוד, והשם ימתיר דהיינו, הוא בדינו. זה בדיוק מה שכתוב ברש"י לגבי סדום, הוא בדינו, זה ומלכות, זה הקדוש ברוך הוא והמלכות, אז היא עולה כביכול, דקאם עלי הון, שהוא עומד על הדיינים, כמו שכתוב, אלוהים ניצב בעדת אל. מה זה אלוהים ניצב בעדת אל? זה כביכול השכינה שעומדת עם הדיינים, עם השלושה דיינים בבית דין, היא נמצאת שם. אז היא עולה למקום של הדין לדיינים, ויתיב בקורס יד הדינה ויושב על כיסא הדין, כמו שכתוב, צדק ומשפט מכון כיסאיך, אומר, ושירתה אשתקח, ואז שירת המלאכים נשקטת, מחמת שהדין מתחזק ואינה עת שירה. עכשיו הולכים איזה, כאילו כביכול, עמידת הדין נתגברה, אז השיר נפסק. אי אפשר לשיר. להשיר זה, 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 זה כשיש חסד. אבל פה חס ושלום יש דין. ואמר, כי עד לה תסתיים דינה, עד שלא נסתיים הדין. כוונה, ביות הדין מתעורר. גם בעלי הרחמים מסכימים על הדין. כי זה ככה זה עובד. זה כמו, אם אתם זוכרים, הגמרא בשבת אומרת, שני מלאכים מלווים את האדם, בצאתו בבית הכנסת בליל שבת, אחד רע ואחד טוב. מגיעים לבית, אם מוצאים שולחן ערוך, מיטה מסודרת, והבית מסודר, וכולם באהבה ואהבה, שלום ורעות, אז המלאך הטוב אומר, יהי רצון שיהיה ככה השבוע הבא. אומר המלאך הרע, אומר, אמן בעל כורחו. ואם חס ושלום הוא בא לבית בליל שבת, ומה בוא מוצא? הכל
בר מינן, אחד עם הטלפון, אחד עם זה, אחד זה ככה וזה. בעזרת השם שיחזיר את כולם בתשובה של מאמן. שכולם יחזרו בתשובה של מאמן. והוא מוצא בלגן בבית. אז המלאך הרע אומר, יהי רצון שיקח השבוע הבא, והמלאך הטוב אומר אמן בער כוחו. זה מבחינה זו. אז גם פה, אם מידת הדין מסכימה למשהו, אז גם מידת החסד חייב להסכים. אבל כשמידת החסד מחליטה משהו, אז גם מידת הדין חייבת להסכים על החסד. אומר, אז מה קורה אז? אומר, ואתה סחרן מראה דעיינים דילי סיטרה ימינה. חוזרים בעלי העיניים, כמו שראינו לאל, שכל העיניים שהיו שם למעלה, זה כי גם המלאך המוות זה כולו עיניים. כולו מידת הדין זה כולו עיניים. לכן זה העניין של עין הרע. ברוך השם, חככתי קצת לעומק, מה זה העניין של העין הרע. העניין של העין הרע שחס וחלילה, שאתה מחבר את הקליפה לדבר, ולכן זה העין הרע. ולכן זה קורה משהו. כי הקליפה יודעת רק להרוס, לשבר, היא לא יודעת לשמור. זה לא כמו הקדושה. לכן זה העניין של העין. זה העניין של העין הרע גם. שלא חס ושלום להתחבר לדבר הזה. לדבר הזה שקוראים לזה חס ושלום, הסתרה הרע. עין הבישה, בדיוק, זה עין הבישה. אז הוא אומר שהם לצד הימין שהוא צד החסד, מבחינת הדין אל בחינת החסד והרחמים, חזק וברוך, חזק וברוך. ולפי שהתעוררות הרחמים, הוא גם כן מצד קו האמצעי שהוא רחמים, לזה, אז כל זה כאילו הכל ביחד, בקיצור. זאת אומרת, עכשיו אם מידת הדין מחליטה, אז יש פה גיבוי מהחסד, גיבוי מהרחמים. זה מה שאומר רבי שמעון. הכל פה. ואם מאון, תם נסר אלפין אחרנים. ואם הם מתחברים 18,000 מלאכים אחרים שהם בעלי רחמים. אומר, והם מספר חי, בסוד חי העולמים זה היסוד. שהם ביסוד ותפארת. זה, והם בסוד רכב אלוהים ריבותיים, אלפי שנען, שדחשו חזל על אלפים, שעל אלפים שאינן מריבותיים, הרי נשארו חי אלפים. טוב, 2,000 אולי. כי אתה הוציא 2,000 שלא מריבותיים, זה הדרשה של חזל, בקיצור. לכן נשאר כמה? חי אלפים. זה היסוד. חי זה היסוד. הוא נקרא חי. וכולם מתחברים יחד ללמד זכות על בני ישראל. תראה מה זה. גם שכב יכול, אבל לפני שהיא פוסקת את הדין. לכן צריך למהר לחזור בתשובה בכל רגע. לפני שחס ושלום עמידת הדין תפסוק את הדין, צריך לבוא לחזור בתשובה. ישר. ועל זה הוא אומר, וכולם מתחברים יחד ללמד זכות על בני ישראל, ולכן הם תקעין תקיעה פשוטה, שהוא מצד החסד, ובזה נמתקים בעלי היבבות וכו'. וזה העניין של התקיעה באל רחום וחנון. ביג מידו דרחמה, שאנחנו תוקעים בשופר זה. כי ברגע שתוקעים בשופר, זה ממתק. תראה איזה חסד הקדוש ברוך הוא עושה עם עם ישראל. אפילו בשעת הדין הקשה, כל החסד בא לטעון, לטענת זכות, ואז החסד מתעורר. ואז הוא אומר, ולא מייבבין ולא מייללין, ולא מייבבין ולא מייללין, כי אין בהם לא דין חזק ולא דין רפא, לכן פתחין שירתה, פותחים בשירה, על התעוררות הרחמים, ואז מזדעזען, מתן וחמשין אלפין מררי דיבבה, מתרעשים ומתעוררים אותם ה-250,000 בעלי יבבה שהם בעלי דינים. מה אומר רבי שמעון? רבי שמעון אומר, תשמע, אל תגיד לי עכשיו זה מידת הדין, מידת זה, לא, חס ושלום, זה לא קובד ככה, כי בכל רגע אתה יכול למתק אותם. כל למתק אותם, אומר. יש פה מלא מלא אלפים ורבבות חסד ורחמים שרוצים לטובתך. אתה יכול למתק אותם. ואז זה אומר שבעלי הדינים שמצד השמאל, מאימת החסד שנתעורר לבטלם, אבל אינם מבטלים מכל וכל עד תקיעה שנית, שהיא מצד האמצע. ואז נוסעים בעלי הדינים באמצע בין ימין החסד ובין התפארת והגבורה וכוחותיה, בין שניהם, מיד הדין מתבטל מכל וכל. וזה מה שכתוב, תקע תניינות. זה הכוונה, התקיעה השנייה. תוקע מי שתוקע פעם שנית מצד החסד. ואז בעלי דינים מתבטלים לגמרי, ולא מייבבים ולא מייללים, ולא מייבבים ולא מייללים, עוד
כי כל בעלי דינים נתבטלו. אז כל רגע, כל רגע אתה יכול לבטל את הדין. אז פה הם עושים את זה על ידי שופר, כמו שאנחנו עושים בראש השנה, או כמו שאני עושים בסליחות, ביג מידות של ויעבור, ביעל ורחום וחנון וכו', אומרים את התקיעות האלו כדי למתק את הדינים. ואחרי שנתבטלו הדינים, אז הקדוש ברוך הוא רוצה להמשיך שפע פרנסה לעולמות התחתונים בריבוי, בלי דקדוק וצמצום. מה זה אומר? מתי מקבלים השפע? אתה צריך לבטל את הדין. וזה עניין של צדיק יסוד עולם. אתה הולך לבבא סאלי, אתה הולך לכל הצדיקים שבדור, קברי צדיקים, הם מבטלים לך את הדין, הבנת? אז בוא תשמע, איך עכשיו השפע יבוא? השפע הוא פה, למה? כי כשאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא מסכים, על המקום מסכים, בטח שהוא מסכים, הוא כולו רחמים, אז הוא רוצה להביא לך, אז הוא פותח את כל השפע, פתאום הבדין בגבורה, בספירה של הגבורה, עוצרת את זה, שם את זה במקפיא, רגע, מגיע לו, לא מגיע לו, מה קורה פה? אז הדין כביכול מתעורר, שם את זה במקפיא, רגע, מתחילים לדון וכו'. אתה אומר, התפללתי, לא בא, כי עכשיו באמצע דיון, הם באמצע לדון, צריך לבוא. עד שאתה בא ומבטל את הדין על ידי המעשים טובים, על ידי שבירת המידות, על ידי לימוד תורה בנשמה וכו', אתה מבטל. ברגע שביטלת את הדין, אז כל המקפיא הזה, הדלת הולכת, וכל נפתח והשפע יורד אליך, עד אליך. זה מה שעושה הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, רק בבקשה, בבקשה. בבקשה ממך. אני מבקש ממך, תבטל לי את הדין. תבטל לי, כי אני לא יכול. למה? כי זה צורך גבוה. צורך גבוה. זה בריחה חופשית. אני בראתי אותו כדי שיהיה לך עולם הבא. הוא מתחנן אליך, הקדוש ברוך הוא בא, מתחנן אליך, בבקשה, תבטל לי את הדין, אני אתן לך את הכל, הכל אני מביא לך, רק תבטל לי אותו, תעשה משהו, וזה, אם אין אני למי לי, אבל לא כשאני לעצמי מה אני, זאת אומרת, אם אני לא עושה את זה, אז מי יעשה את זה בשבילי? גם הקדוש ברוך הוא אומר, בבקשה, בבקשה, תתאר לעצמך, שהקדוש ברוך הוא מתחנן אליך, בבקשה, בבקשה, אני מתחנן אליך, תבטל את הדין, אני משפיע עליך שפע, ברכה והצלחה ברוחניות, בגשמיות. ודאי, כי הסטפלר היה אומר, שזו הברכה הכי גדולה שיש, למה? למה? אני שאלתי את עצמי, למה? שפע, ברכה והצלחה ברוחניות ובגשמיות. זהו, זה מה שהוא אומר. הוא אומר, זה הברכה שכוללת הכל. אז בסייעתא דשמיא, יום אחד היה לי חידוש, אם אתה סופר את המילים, שפע, ברכה והצלחה ברוחניות ובגשמיות, זה חמש מילים. חמש מילים זה נר נחי, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. זה חמש ברכי נפשי שאמר דוד המלך. אז הנה חמש ברכי נפשי שאמר דוד המלך, זה נר נחי. כל הברכות שמה, כל האורות שמה, כל הצלם שמה. אז לכן הוא אומר, זה הכי גדול. זה חמש מילים האלו. שפע, ברכה והצלחה ברוחניות ובגשמיות. השם יזכנו בעזרת השם לקבל תמיד שפע, ברכה והצלחה ברוחניות ובגשמיות. אמן.